הילד שאחיו חולה. אחי הקטן חולה. לאט לאט אני מגלה שאני הופך להיות בלתי נראה ובלתי מורגש. מה חדש? שואלים כולם. מה אמר הרופא? מה היו תוצאות הבדיקות? איזו תרופה חדשה הוא מקבל? אני משתדל לא להפריע ולא לבקש מה שאני לא חייב. אבל יש רגעים, כמו עכשיו, שהייתי רוצה שמישהו יראה שגם אני זקוק, ופשוט יבוא וייתן לי חיבוק.